לא שלחו לה. סיימתי, לא רוצה? לא גרבר, לא מילקי עם חלב. זה לא מילקי חלב. עם חלב. זה לא. אם אתה תטעם אתה תראה שזה לא. אתה יכול להכיר חברה בבית ספר, בכיתה שלך, אתה לא אוהב בנות, נכון? עם המגיד. לא אוהבים בנות, גם אני לא אוהב בנות, אני רווק בן 30, אני גר בקריות ואני לא רוצה שחברה. סיימתי, לא. לא נגמור את הכל, זה הרבה. לא נגמור את הכל, לא. לא אח שלי, לי. פאפי ולא פיפי? סבתא טרתה. קשה לי, הקקי לא יוצא לי. די, אור, אתה התחרפנת. איך? סתם לא טוב בפה. הקצב מגעיל. לא. תבדקי אם הקצב בכלל בתאריך. יהיה לך הרעלת קיבה, דבי. אם זה מקולקל יהיה לך כאב בטן. אז תסתכלי סבתא. אני לא רוצה, אכלתי חצי. לא מרגיש רעב, לא. נעשה לך קטשופ של המקדונלדס. מה? אז תסתכלי את התאריך. זה חדש, זה מעכשיו. איך חדש, איך? אתה תטעם את הקטשופ של המקדונלדס, יהיה בא לך להיחנק, זה מייבש את הגרון. לא, זה מייבש את הגרון. לא, תמיד אוכלים. תאכל, קצת. תאכל, מה יש לך? תאכל, הנה, קח מזלג. אתה לא אוכל יותר? לא אוכל יותר. לא, בא לי נגט. מחר תראה. מחר סבא ייקח אותך למקדונלד, תזמין נגט וביג מק. אתה לא אוהב ביג מק? זה הכי טעים. עם בצל, חסה ורוטב. הקטן, הדאבל, הקטן. אתה לא מכיר? במקדונלד יש להם את הביג מק. את הקופסה? כן, הקופסה הקטנה הלבנה, זה ביג מק. אחרי שהלכנו עם סבא לקרפור לתחנת דלק. אתה רוצה פירה גם? לא. לי, זה של נהריה? מאיפה כאן? זה מן הכשרות רבנות נהריה. רציתי, יש שם את המפעל, כן, יש את המפעל.